לא בשלה ללכת לגן. כולם מסיתים לישון. לכולם יש עם מי לשחק בהפסקה, רק לי לא. אני חושבת שאני לא שמה לב, אבל אני יודעת. שמעתי שהן מארגנות מסיבה. נחשוב מי לא מוזמנת. אמרו לי שזה גיל ההתבגרות, אבל לא נשמע לי הגיוני שהילד שלי לא יוצא לחברים, לא יוצא בכלל מהחדר שלו. העצומות פותחים דלת להצלחה. בדידות זה לא גזרת גורל, שייכות זה אוויר לנשימה. כל אחד זקוק לזה. 15 שנה של מומחיות חברתית. המטרה של הארגון זה לעזור לילדים שיהיו להם חברים. זה ככה מה שאנחנו קמים אליו כל בוקר, זו השליחות שלנו, מתוך הבנה שאפשר לעשות את זה, אפשר לשנות את זה, שירגישו יותר טוב מבחינה חברתית. זה מה שאנחנו עושים. אנחנו בתעצומות מלמדים את כולם איך לפתח שרירים חברתיים ואיך לעזור לאחרים לפתח שרירים חברתיים. כשלומדים את הכלים ורוכשים את השיטה, אז הדלתות נפתחות. יש לנו 4 מחלקות שאנחנו פועלים בהן. מחלקה של תוכניות בתי ספר, מחלקה של הגיל הרך עם תוכניות בגני ילדים, מחלקה של המכללה, סטודנטים מגיעים ללמוד את השיטה, קליניקות שפועלות. התוכנית שלנו בגנים, פסיעות ראשונות, מביאה את היסודות מהגיל הרך, את הצעדים הראשונים של הילדים, יחד עם הצוות החינוכי, להצליח בתחום החברתי. המחלקה שלי אחראית מכיתה א' עד כיתה י"ב, זה שעושים שלילדים יהיה יותר חברים. אז לתעצומות יש בעצם את המחלקה שנקראת המכללה. שם אנחנו בעצם מכשירים אנשי חינוך ואנשי טיפול, ללמוד מיומנויות חברתיות, ללמוד להנחות קבוצות חברתיות, ללמוד לטפל חברתי, ואנחנו מצליחים לתת כלים פרקטיים. הסטודנטים שמגיעים אומרים לי, למדנו תואר שני, למדנו תואר כזה, פה אנחנו מקבלים מהשטח, ואנחנו מקבלים כלים לעסוק בזה כבר מחר בבוקר. עם רשויות מקומיות אנחנו בונים ממש קשרים של שותפות. ניתן לעשות זאת, לכל אחד מגיע מקום. בואו להיות חלק מהדבר הגדול הזה.